אני מעצבת פריטי עיצוב לבית. מה חסר לך היום? חורף. בחודשים האחרונים, גם בגלל המצב, המוצרים שלי זה לא תכשיט או בגד שקונים. זה מותרות. כמה סרטונים כבר העלית? 3 נראה לי. אם המוצר שלך היה ניתוח, שבלי הניתוח הזה, הבן אדם שלא יעבור אותו ימות. היית עדיין מעלה רק 3 סרטונים? לא. סוף גם מוצר וגם שירות, אנחנו פותרים לאנשים בעיה. מה אני פותרת? שיהיה לכם בית יותר יפה, וזהו. לא מבינה כמה המוצר שלך משמעותי ובאמת משנה לאנשים את החיים. ברור שאם תהיי בגישה הזו, את לא תצליחי למכור. אם אני לא בגישה של בלי המוצר שלי, אתה לא יכול להמשיך את החיים שלך, אז אני לא אמכור לאף אחד. אפשר להמשיך את החיים בלי המוצר שלי. אם את לא יודעת להגיד, בלי המוצר שלי, אתם בבעיה, אף אחד לא יקנה את המוצר שלך. כי זה לא הכרחי כמו תרופה. לא יכולה להגיד את זה. הוא הכרחי כמו תרופה. הוא פשוט פותר משהו אחר. אנשים צריכים את המוצר שלך, בדיוק כמו שהם צריכים ניתוח משנה חיים. אז למה הם לא קונים? כי את לא מאמינה בו עדיין מספיק. להבין שהמוצר שלך אשכרה משנה לאנשים את החיים. אל תתביישי להגיד את זה. מראה לי שאני צריכה להבין את זה יותר. אז מה את עומדת לעשות בשביל להתקדם? קצת התעוררות שם בעניינים. קצת, אני לא צריכה הרבה של להתפוצץ. איך זה יקרה? אני צריכה להתחיל לעשות סרטונים אלה, זה רק אני. איזה כיף. איזה אלופה.